היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. קיבלתי כל כך הרבה הודעות לגבי דיפ פאודר. מה אני חושבת על זה? אם התנסיתי בזה. וכזה לא בער לי להתנסות בזה, כי זה נראה לי כמו שאני עושה באקווריום, לוקחת את המכחול עם האפקות אקריל. מי שעוקפת אחרי כאן בערוץ, אז הסרטונים שאני עושה עבודות לקלנית ולאיריס ולעוד כמה לקוחות, עבודות באקווריום עם אפקות אקריל צבעוניות או גליטר, זה נראה לי אותו דבר, כאילו מה ההבדל, אבל זה לא אותו דבר, זה עבודה שונה, זה עבודה אחרת. וגילוי נאות, אני קיבלתי את הערכה של הדיפ פאודר מהחברה להתנסות, וכמובן שלא שילמתי עליה כסף, אבל זה לא אומר שלא תשמעו את דעתי המקצועית ומה אני חושבת על זה. אז יש לי תשובות, בואו נתחיל בסרטון, כי אני עשיתי את זה על עצמי, כן, בניתי לעצמי ציפורניים ככה מהר בשביל להתנסות בערכה ולראות מה המוצרים שם, כי הערכה מלאה בכל טוב, הרבה בקבוקים, הרבה הפקות. קיבלתי הדרכה קטנה מהסוכנת שהגיעה אליי, והייתי מוכנה כבר ככה לשבת ולראות איך עובדים עם ההפקה והאם היא טובה, יש לה יתרונות, יש לה חסרונות, והכל הכל הכל עשיתי מול המצלמה יחד איתכם. כל מה שהופתעתי וכל מה שגיליתי זה היה מול המצלמה, לא עשיתי את זה מחוץ למצלמה, כי אתן יודעות שמה שחשוב לי זה האותנטיות, ושאתן רואות יחד איתי בזמן אמת מה קורה. אז אנחנו נעבור לסרטון שהתחלתי ככה לעבוד עם האקריל, ותחזרו אליי בסוף למסקנות סופיות. אז יאללה, בואו נתחיל בסרטון. באמבטיות אני יכולה לשפוך את ההפקה לכאן ולטבול את הציפורן ביחד, ונראה קודם כל מה זה כל הבקבוקים. אז הבקבוקים כאן ממוספרים, אני כבר קיבלתי הסברים לגבי העבודה איתם. אז ככה, קודם כל הבקבוק הראשון זה בעצם פריימר שאפשר לעשות את העבודה הזאת על ציפורן טבעית, כן, מריח גם כמו פריימר. אז זה הבקבוק הראשון, אבל כרגע אני לא אשתמש בפריימר, כי אני עושה את זה על בנייה. הבקבוק השני הוא בעצם מספר 2 עד 4. ולפי מה שהבנתי, זה גם הבייס וגם הטופ. זה אמור להיות הג'ל. הבקבוק השלישי. הבקבוק השלישי, בשתיים וארבע אנחנו בעצם מורחות את החומר שלושת רבעי ציפורן וטובלות, ואז עוברות לשלוש ומורחות מהסי עד הסוף וטובלות, ולאחר מכן יש את הבקבוק החמישי שהוא בעצם מריח משהו על כל פריימר, משהו כזה. אני תמיד מנסה לגלות מערכות, אתן יודעות למה? כי כשאני למדתי בבית ספר, לפני יותר מעשור בתחום, ונתנו לי בקבוק ושמו עליו מדבקה וכתבו מנטרל ג'ל, רק לימים הבנתי שעבדו עליי בעיניים שזה בעצם אלכוהול. והיו עוד כמה מקרים דומים במוצרים שכתלמידה לא ידעתי, ורק לאחר מכן הבנתי את הקטע פה של המחירות. ולכן היום אני באמת מריחה ובודקת כל דבר, אם יש משהו מיותר שלא צריך אותו ואפשר לשמור את הכסף בכיס, אז זה באמת מה שאני עושה. ושש זה מנקה את המכחולים, ושבע זה בעצם השמן. עכשיו, גם כשפתחתי את הבקבוקים, אז היא הסבירה לי שמאוד מאוד רצוי למרוח את השמן בצורה הזאת כאן, על מנת שהג'ל לא יתייבש לנו, כי הג'ל הזה מתייבש לפי מה שהיא הסבירה לי ללא מנורה. בעצם מה שיש לנו כאן בעבודה זה אין שימוש במנורת UV,
שזה יתרון מאוד מאוד גדול, והשיופים הם מינימליסטיים, מאוד מאוד עדינים, כי אם תשאפו באגרסיביות, תורידו את החומר, והחומר הזה הוא תחליף ללק. מה שאני מורחת על הציפורן זה כמו לק. אם אני אקח את הפצירה ושאף יותר מדי חזק, אני אתחיל לעשות פה חורים, ואז צריך לחזור על העבודה, וזה בלגן מול הלקוחה. אז טוב, אז יאללה, בואו נתחיל. אני אעשה ככה שתי ציפורניים, אני אעשה בכסף, ונראה איך זה עובד. טוב, זאת ההפקה, לקחתי הפקה כסופה מנצנצת. על הפריימר, כמו שאמרתי, אני מוותרת, כי זה לא ציפורן טבעית, נשים אותו בצד, ואני עובדת עם 2 עד 4, 3 לאחר מכן, אני אפתח את הכל שיהיה לי מוכן, וחמש, מה שהבנתי שבאמת צריך לעבוד עם זה טיפה מהר ולא להתמהמה. אבל זה לא כזה מסובך. אז בואו נתחיל עם 2-4. אני מורחת 3/4 ציפורן. מה שכן, בנות, ממש צריך להקפיד על זה, שלא יקרה מצב שיהיה חסר לכם, כי אז יהיה חסר לכם צבע. ואני טובלת. מנערת, ואני ממשיכה הלאה. שלוש רבי ציפורן וטובלת. טבלתי אותם. אני, זה קצת מפריע לי שזה טיפה מלוכלך, למרות ש מה שאמרו לי שזה לא צריך, שזה ממש לא משנה, אבל לי זה קצת משנה. עכשיו אני ממשיכה עם 3, ופה זה מאוד מאוד חשוב להקפיד להגיע כמעט עד הסוף, כאילו אתן מורחות לק. זה מאוד מאוד חשוב כדי שלא יהיה חסר לכם חומר. ואני אמשיך גם לציפורן השנייה, ממש לדחוף כמו שאתן מורחות לק. גם בצדדים להקפיד. אני תכף אראה לכם מה לא הקפדתי בציפורניים הקודמות שעשיתי. ואני טובלת. זה הראשון וזה השני. מנערת. וזה נראה ככה. עכשיו, למה אני אומרת שצריך להקפיד? אם תסתכלו פה, אתן רואות שלא הגעתי עד הסוף. חסר, נגיד כאן, יכולתי לדחוף טיפה יותר. לכן זה מאוד מאוד חשוב. עכשיו אני חוזרת ל-2 ו-4, ומייבשת את זה בצורה הזאת. החומר על הציפורן, וזה אמור להתייבש כמה דקות, ואז הציפורן בעצם מוכנה לשיוף. עכשיו, מה שאני בעצם רואה פה, מכיוון ששמתי כאן פחות חומר, אז אתן רואות, זה קצת שקפקף, וזה לא כזה אטום. את צריך להקפיד על זה ובאמת לשים חומר כמו שצריך, שהוא יספח אליו את האבקה. אוקיי, נראה לי שזה יתייבש. אני אאבק את זה. הנה, רואים את זה בבירור. שפה זה טיפה דוי. כן, הנה זה יבש. טוב, תקשיבו, התעסקתי קצת עם הפרנץ' הלבן, וזה נדבק לי ברמות שזה ממש לא יוצא. ואמרתי לכם שאני תמיד מריחה חומרים ומנסה אותם ורוצה לראות מה זה. אני לא חימאית, אבל אתן יודעות, כאילו, מתוך הניסיון של כל כך הרבה שנים, לפעמים הריח מאוד מוכר, אז אני יכולה לקשר מה זה. ומשהו מאוד מאוד מוזר לי. אני הבנתי שזה ג'ל, אבל מאוד התפלאתי שהג'ל לא מתייבש מתחת למנורת UV, כי אני לא שמעתי על ג'ל שמתייבש באוויר. אין כזה דבר. אני מרח עכשיו ג'ל ללקוחה, היא תסתובב עם זה 3 שנים, זה לא התייבש לה. איך זה הגיוני? עכשיו, משהו מאוד מאוד מוזר. אני לקחתי את השתיים ואת הארבע, ופשוט שמתי את זה על היד. אתן רואות? תסתכלו. אתן רואות? תראו, תראו.
זה דבק, תסתכלו. זה דבק. אני חשבתי שזה ג'ל. זה לא הגיוני, זה לא הגיוני פה. עכשיו אני לא בדקתי את שלוש, אני אבדוק את זה יחד איתכם. מה זה שלוש? הריח... יו, יש לזה ריח של דבק. אז מה קטע? אז מה קטע? לא הבנתי. זה שלוש, זה היה שתיים ארבע, וזה שלוש. כן, זה גם נדבק. זה גם נדבק. בגלל זה לא הבנתי איך בייס וטופ נמצאים באותו בקבוק לפי ההוראות. משהו פה... דבק, תסתכלו את היד שלי. זה סימנים של דבק. כל בונת ציפורניים מכירה את זה שלפעמים נשפך דבק או קצת באצבעות. אתן יכולות לראות בנות את הדבק. זה לא ג'ל, זה דבק. תקשיבו, אני לא חימאית. אני לא יכולה לדעת אם מה ירבבו. זה, תסתכלו, זה בפירוש דבק. זה דבק. זהו. אז ככה ש... כשעושים סקירה ועושים חוות דעת על המוצר, חייבים להיות אמיתיים וכנים עד הסוף ולהגיד תמיד תמיד את האמת. טוב, אז לאחר שגיליתי את הדבר הזה, יוני, אני פשוט אני לא יכולה להירגע. פשוט לא יכולה להירגע, תסתכלו. לא יכולה להירגע. כי אני קיבלתי חוות דעת והתרשמות שמדובר על ג'ל עם פאודר, עם אבקה. ובוא נבדוק את האבקה. בוא נבדוק את האבקה. כאילו זאת אבקת אקריל. אני ניקח מכחול פיסול. ניקח מכחול פיסול. אני אשים אותו בנוזל אקריל. ואני אקח מהאבקה הלבנה. אבקה הלבנה, ואני אניח פה. ובוא נראה אם יש לזה תחושה של... של אבקת אקריל. לפי מה שאני מרגישה, כן. כן. המשחק שלי נותן לי להרגיש שזה אבקת אקריל. רק לקחתי אותה טיפה רטובה, אז צריך לחכות כמה שניות שזה יתייבש. כן. כן, לגמרי, הרגשה של אבקת אקריל. לגמרי הרגשה של אבקת אקריל, בנות. זה באמת חזק, כי יש פה פעמיים דבק ופעמיים טבילה עם האבקה. האבקה היא פיגמנטית, כמו שאתן יכולות לראות, היא פיגמנטית. אבל עכשיו אני מבינה למה יצא כאן בהיר. יצא כאן בהיר כי אתם... מכירות את זה שאתם משתמשות לפעמים בדבק ואתן טובלות בעבודה ואז יש חלקים מסוימים בציפורן שהדבק לא ספח אליו אבקה? זה מה שקרה כאן. הדבק או שהוא התייבש לי פה מהר, כי אמרו לי לעבוד מהר, אז או שהוא התייבש לי פה מהר, אז הוא לא הספיק לספוח את כל האבקה. ולכן זה יצא לי יותר בהיר. טוב, אז... אני חושבת שאני סיימתי לעשות, אני רק אשאף, אני אראה לכם תוצאה סופית, ואז נעבור לחוות דעת שלי. כל המוצרים כאן נמצאים אצלי על השולחן, אני רוצה לעבור איתכם על הכל, ולהגיד לכם בדיוק מה ההתרשמות שלי. קודם כל, אני לא פוסלת את זה. זו שיטה מאוד נחמדה, למרוח את הדבק, לטבול באבקה, כל הציפורן מלאה בחומר, באבקה. יש נשים, יש לקוחות שהן אלרגיות לנוזל אקריל. וזו בעצם, לדעתי, שיטת הטבילה עם אבקות אקריל. דבר נוסף, זה מכסה לנו כמו לק. לא צריך להשתמש במנורת UV. יש נשים שלא רוצות להשתמש, לא רוצות להכניס את היד למנורת UV, והן גם אפילו, יש להן כפפות שהבונות ציפורניים נותנות להן, וככה הן מכניסות את היד למנורת UV. דבר שלישי, יתרון מאוד יפה וטוב, לא צריך לשאף הרבה. ויש לקוחות גם שלא אוהבות שיופים על הציפון שלהם.
מדובר כאן על זה שהלקוחה תחזור וצריך להמיס את זה באציטון 100%, אפשר מעט שיוף. אני לא דוגלת באציטון 100%, לכן מבחינתי אני לא אעבוד בשיטה הזאת, בגלל האציטון שזה מבחינתי מכריע. אני לא עושה את זה עם לאג ג'ל, אני עושה בכוונת ציפוי, אתן יודעות את זה, ואז כשהלקוחה חוזרת אני יכולה לשאף לה את הלאג ג'ל מבלי לפחד לפגוע בטבעית שלה כי יש לה ציפוי. אז ככה, אז בואו נעבור. אז המוצר הראשון בעצם, השלב הראשון זה אחד, זה הפריימר. המוצר השני, 2, 4 ו-3, אני מצטערת. תקשיבו, אני לא חימאית, אני לא יכולה להגיד 100% שזה דבק. זה מרגיש לי, זה מריח לי, זה מתקלף לי. האצבעות שלי, אני מרגישה את הדבק, אני יודעת מה זה התחושה של הדבק שנדבק לי באצבעות במשך השנים בעבודה. זה בדיוק אותה תחושה, אני לא מבינה איפה יש פה ג'ל. זה מריח לי דבק וזה נראה לי דבק וזה מדהים, כאילו תראו את היד שלי, זה יד שנשפך עליה דבק. אז מבחינתי יש כאן דבק, ושוב, אני לא פוסלת את השיטה, כי זו שיטה טובה למי שרוצה לעבוד בטבילה במקום לק ג'ל, נגיד יש לקוחה שזה מתקלף לה, אז אני חושבת שהשיטה היא מצוינת, כי זה לא יזוז לה, באמת באמת זה לא יזוז לה, למרוח 3/4 בשלב הזה, 2-4, למרוח 3/4 ציפורן בדבק ולטבול, ואחרי זה למרוח שלב שלישי על הכל, מהC עד הקצה החופשי, על הכל שוב דבק ושוב הפקה, הציפורן מה זה חזקה, והיא באמת חזקה, היא גם מרגישה לי חזקה, אבל זה מרגיש דבק, אין כאן משהו שהוא יוצא דופן. השלב האחרון, אחרי שאני מורחת שוב את 3 על הכל, הבנתי שאני צריכה לקחת את המספר 5 ולטפטף פה כדי לייבש את זה. אז חשבתי שזה פריימר, ואז התחלתי פה יותר מדי להשתעל, ומי שעוקבת אחריי בערוץ יודעת שאם יש חומר בבניית ציפורניים שאני רגישה אליו ברמות, ושהושבתתי מהעבודה 3 חודשים כי לא יכולתי לנשום אותו והוא גרם לי לקוצר נשימה מאוד חמור, זה מייבש דבק. והטיפות האלו שבעצם מייבשות את החלק הסופי של העבודה, סליחה אני מתנצלת, זה עלול להיות מייבש דבק. הריח הזה, אני לא רוצה יותר מדי על הריח הזה, זה היה נראה לי כמו ריח של פריימר, בהתחלה חשבתי אלכוהול, אבל לא, זה לא אלכוהול, ופריימר היה לי יותר מדי חריף, זה יותר מתקרב למייבש דבק שאני לא יכולה להריח אותו, לא יכולה לנשום אותו, וזו עוד סיבה שאני לא אעשה דיפ פאודר לעולם, כי אני עם המוצר של מייבש דבק לא מסוגלת. את יכולה להביא לי? היא הביאה לי מייבש דבק אותו ריח אותו ריח, רגע אותו ריח. שוב, אני לא חימאית באמת, אני אומרת את דעתי, מה שאני חושבת. זה נראה לי מייבש דבק, וגם מבחינה הגיונית, זה נראה לי נכון שזה מייבש דבק, כי הוא בעצם מייבש את כל ההפקה עם הדבק שמרחתי מקודם. וזה השלב החמישי. תודה, נתי. השלב השישי זה בעצם מנקה את המכחול, וזה נחמד מאוד שהחברה הוסיפה את המוצר הזה. והשלב האחרון זה שמן לציפורניים, שגם נמצא בערכה. רגע, אין לו כל כך הרבה ריח. אז אלו בעצם הבקבוקים של כל הערכה, וכמו שראיתם לקחתי, כן, לקחתי את הפקת אקריל הלבנה ופיסלתי, כי רציתי לראות אם זה באמת הפקת אקריל, ולפי התחושה שלי, סליחה שנייה, לפי התחושה שלי זאת הפקת אקריל, וזהו, זו ערכה. אז כן יש לה יתרונות,
כמו שציינתי, היתרונות הם בעצם שזו שיטה מאוד נחמדה ללקוחות שאלרגיות לנוזל אקריל, לקוחות שלא רוצות להכניס את היד למנורת UV עם לק ג'ל. מה עוד? פחות שיופים, אין הרבה מה לשייף. אם אנחנו נשייף, אנחנו נוריד את הצבע, רק צריך להיות מאוד מאוד זירות ולעבוד מהר, כי בתחושה שלי זה דבק, ואם לא תעבדו מהר, אז הוא טיפה כזה מתייבש, ואז הוא לא סופח אליו את ההפקה. החסרונות, אם אפשר לקרוא להם ככה, זה לא המצאת המאה, כאילו, זה משהו שאנחנו יכולות לעשות לבד. עם דבק והפקת אקריל, לא ניסיתי, לא התנסיתי למרוח דבק עם הפקת אקריל, אני תמיד עושה את זה במכחול, אבל אני אשמח לשמוע אם מישהי מנסה וזה יוצא לה גם אותו דבר, אותה שיטה, אז זה נחמד מאוד לגלות. זהו בנות, אז אם אתן שואלות לחוות דעתי ומה אני חושבת, אין לי כאן חידוש, זה קצת מסורבה לי כל התהליכים האלו, ואני לא אשתמש בזה. מבחינתי אני נשארת עם הלק ג'ל ואני נשארת עם הקישוטי אקווריום ופחות משתמשת עם דבק. מה עוד שיש כאן מוצר שאני אלרגית אליו ברמות, זה המייבש דבק שלדעתי זה, יכול להיות שאני טועה, אבל זה מה שאני מרגישה, ואני לא אשתמש בערכה הזאת. אז באמת כל אחת לבחירתה, עד כמה שהבנתי הערכה הזאת עולה 500 שקלים והיא מכילה כאן כמה, 1, 2, 3, 4 הפקות, 5, כן, 5 הפקות, אמבטיות, לפרנץ' כמובן, שכבר לא טרחתי להראות לכם, כי ברגע שהבנתי שזה דבק אז הפסקתי, וכמובן 6 הבקבוקים האלו, כפי שהסברתי על כל אחד. אז לשיקולכם, לבחירתכם, אני את ההמלצות שלי ומה אני חושבת על הערכה הזאת קיבלתם, ובאמת כל אחת איך שהיא רוצה לעבוד ומה שנוח לה, אני לא פוסלת אף פעם שום דבר, זה מאוד נחמד תמיד להתנסות בדברים, אבל בשלב הזה בעבודה שלי זה, השלבים האלו בעיניי מיותרים. יכול להיות שמישהי שהיא חדשה בתחום מאוד אוהב את הטכניקה הזאת בעבודה והשימוש בה. הדבר היחידי שצורם לי, שאם באמת ב-100%, כי אני לא יכולה להגיד ב-100%, ב-100% מדובר כאן על דבק ומייבש דבק והפקת אקריל, למה אני צריכה לשלם 500 שקל כשאני יכולה לקחת את הדבק ואת ההפקת אקריל ואת המייבש דבק, וכמה העלות הזאת תעלה לי כבר? היא לא תגיע ל-500 שקלים, במיוחד שאין כאן מבחר גדול של צבעי אקריל, כי היום הלקוחה תרצה ורוד וכסף, מה שאני עשיתי לעצמי, ומחר היא תרצה שחור וכתום וירוק, והבנתי שההפקות אקריל באות בקופסאות קצת יותר גדולות, אם רוצים לקנות אותם בנפרד, והעלות של קופסה כזאת היא לא זולה, אז מבחינתי, לי זה פחות מתאים. היי ליאת, מה העניינים? בסדר, מה קורה? בסדר, את יכולה לדבר? כן. טוב, תקשיבי, אני בדקתי את הערכה עליי, על 5 ציפורניים, ואני כמובן עושה על זה סרטון, כן? סרטון סקירה. כי זאת גם הייתה המטרה שלך, נכון? נכון, לגמרי. יופי, אבל כשאני עושה סרטון סקירה, כשמבקשים ממני, אני תמיד אומרת את האמת, גם אם אני מקבלת את המוצר ללא תשלום. זאת אומרת, אם חוות הדעת המקצועית שלי לא טובה, אז זאת האמת. אני לא משקרת בגלל שקיבלתי ערכה או מוצרים שחברות שולחות אליי. אני חייבת ומחויבת לצפות שלי תמיד להגיד את האמת. המסקנות שלי, אם את מסכימה, אני אוסיף את השיחה שלנו לסרטון, אבל בפורמולה שונה. נכון. מה בעצם מייחד אותה בזה שהיא שונה, שהיא יותר דקה? שהיא יותר דקה, הגליצה שלה יותר שונה, חוץ מעבר לעובדה שגם הפיגמנט שלה מאוד גבוה. אבל יותר דקה, היא יותר קבוצה, ואז בעצם היא נותנת את הסיפורת ומראה שלך ג'ל. אוקיי, ומה לגבי ג'ל דבק שאתם קוראים לו ככה? איך, אני לא כל כך, אני באמת רוצה שתסבירי לי איך יכול להיות שהג'ל הוא דבק, ואיך יכול להיות שהג'ל
לא מתייבש במנורת UV. אני לא שמעתי על ג'ל שלא מתייבש במנורת UV. הבנתי. אוקיי, בסדר גמור. תראי, אני אשמיע גם את השיחה שלנו ואת מה שאת אומרת. אני אחזור רק על מה שאת אמרת שוב, שאם אני אנסה לקחת טיפס ואני אנסה להדביק, זה לא ידבק. אוקיי, טוב, אז הבנתי שאם אני אקח טיפס ואני אנסה להדביק, זה לא ידבק עם המוצר. בואו נראה, אני לוקחת את השלב של 2-4 ואני הולכת להדביק את הטיפס הזה על הציפורת שלי. היא אמרה ש, כמו שאמרתי, אם אני שמה את הטיפס עם כביכול הדבק שאני קוראת לו ומנסה להדביק לציפור הנתיבית שלי, זה לא ידבק כי זה לא דבק, זה ג'ל דבק. אז אני מנסה לראות אם זה באמת נכון. אני לא שוללת שום דבר, ומאוד חשוב לי להבין, כי משהו כאן לא ברור. התחושה שלי והריח וההרגשה שזה דבק, אז אני לא יודעת. אני לא יודעת אם להגיד לצערי, אבל לצערי זה נדבק. זה לגמרי נדבק. וזה נדבק חזק. טוב, בנות, כרגע דיברתי עם הסוכנת, ולי חשוב, למרות מה שאני אמרתי, ולמרות מה שאני הסברתי, גם לשמוע את הצד שלה. כי בשיחת טלפון שכרגע דיברתי איתה, היא די שללה את כל מה שאני אמרה, והיא אמרה שזה לא דבק, כי אם אני אדביק טיפס, אז הוא לא ידבק לי, וזה כן ג'ל, ומשרד הבריאות אישר שזה פורמולות שונות. לא יודעת, אבל אני חושבת שאם אני עושה סרטון כזה, חשוב לשמוע גם את חוות דעתי המקצועית, וגם את מה שהיא אומרת, וכל אחת יכולה לבחור לעשות מה שבא לה. אני חושבת שזה מין ההגינות, ומין הפריות, ומין היושר, לא לפגוע באף חברה סתם ככה. אז אנחנו נעבור לשיחה שלי איתה. אני אמרתי לה להגיע לכאן ולדבר, כי אמרתי לה שאני הולכת להוציא את הסרטון, וההתרשמות שלי לא בדיוק מה שהיא ציפתה לו. אז היא מאוד ביקשה לדבר גם למצלמה, וגם להסביר את הצד של החברה לגבי המוצרים. אז יאללה, בואו נעבור לדברים שלה. טוב, אז ליאטו שהגיעה. יאללה, נעים מאוד. שלום לצפות ביוטיוב. וכמו שאמרתי, מאוד חשוב לי לקבל את כל הדעה, לא רק שלי, כי כמו שאמרתי, אני לא כימאית, ואין לי מושג אם מה שאני באמת חושבת והתנסיתי, זה באמת ככה. אז חשבתי שמן הראוי וההגינות והיושר להזמין את ליאת, לשאול אותה את השאלות האלו, ושגם אתן תוכלנה להקשיב, ותבחרו מה שאתן רוצות. אז היי ליאטוש. אז קודם כל ככה, השאלה שלי בעצם היא על שני המוצרים האלו, שזה שלב 2-4 ושלב 3. תקשיבי ליאת, אני לא הבנתי את הקטע. קודם כל, התחושה שהערכתי, הייתה לי הרגשה שזה של דבק. הנחתי על האור, כמו שאת רואה, עדיין יש כאן סימנים. זה דבק. זה בהחלט לא סתם את מריחה ריח של דבק, יש פה דבק. בשילוב יחד עם פורמולה ייחודית של ג'ל. למה בסופו של דבר אנחנו גם צריכים לייבש אותו? בגלל שזה בעצם ג'ל עם דבק ביחד, דבק רפואי. מה ההבדל גם בינו לבין דבק טיפסים? דבק טיפסים, דבק, אנחנו נשים אותו כזה, נכון? מה ההבדל ביניהם? זה דבק שמתייבש תוך ממש 5 שניות והוא מתייבש לגמרי. הדבק הזה לוקח לו באוויר משהו כמו 30-35 שניות, לכן יש לנו את הזמן המתנה הזה בעצם שאנחנו יכולות לטבול בהפקה, והוא לא דבק שמתייבש לחלוטין. תשימי לב שגם כשישבנו ודיברנו וניקינו את ההפקה, היה צריך לחכות מעט כדי, ומאוד בעדינות, כדי לא להוריד לגמרי את הדבק. אם אני אמשים את הדבק הזה על היד, את הג'ל דבק הזה על היד, ואני ממש אפעיל לחץ להוריד אותו, הוא ירד. על אף אם חיכיתי 30 שניות. אז זה באמת פורמולה של ג'ל שמתייבש באוויר בשילוב עם דבק רפואי, ולכן הריח הזה. אז זהו, אז
מה מוזר לי בעצם? כי זה באמת פעם ראשונה שאני שומעת שיש ג'ל שלא צריך להכניס אותו ל-UV. יש פורמולה כזאת? כן, זו פורמולה חדשה, ובשביל זה יש לה את האקטיבטור. האקטיבטור הוא בעצם הנוזל שמייבש... זה? כן. וזה הריח לי ממש כמו מייבש דבק. שוב, אנחנו לוקחים את אותם הדברים, כמו שאני אקח לצורך העניין את בקבוק מספר 6, המנקה מברשות. כן. גם מנקה מברשות יש לנו היום בשוק, אבל מתוך המנקה מברשות שקיים בשוק, יש X רכיבים שלא תואמים לעבודה עם ג'ל. כמו לצורך העניין הציטון, אם אני אכניס את המברשת ג'ל שלי לתוך הציטון ואז אחזיר אותו לתוך הג'ל, אני ארוס את הפורמולה. לכן לוקחים את הבקבוק המוכר, את המוצר המוכר, ומשנים לו את הרכיבים בהתאם לשיטה הזאת. וכמו שאתה ציינת ואמרת לי, שהכל מאושר על ידי משרד הבריאות. הכל מאושר על ידי משרד הבריאות. והפורמולות, והפורמולות שמה, כן. הן שונות מהפורמולות שמשרד הבריאות מכיר אותם, נכון. כאבקות אקריל וכדבק. נכון, נכון. שונה לחלוטין. נכון. יש עוד משהו שדי מסקרן אותי. אמרתי בטלפון שזה לא באמת דבק, שכאילו אם אני אקח טיפס ואני אדביק, אז זה לא ידבק לי? ייקח לו המון המון זמן להידבק. זה כמו שהסברתי לך למשל על האבקה. האבקה בתצורה שלה מאוד מזכירה אבקת אקריל. אבל מבחינת הרכיבים שלה היא שונה. בפורמולות יש בה פחות בכמויות, באחוזים, ממה שיש באבקת אקריל רגילה. אבל וזה, זה עדיין ידבק לי כמו זה ידבק רגיל. בסופו של דבר, אבל כמו אם אנחנו ניקח דבק שהוא קצת ישן, אנחנו צריכים לחכות איתו מעט, זה העניין. כי זה לא דבק לגמרי לחלוטין רגיל. עכשיו, יש פה, את אומרת, ג'ל. למה התחושה היא כאן? כמו של דבק, אני מקלפת את זה, אני כאילו לא מרגישה שום סוג שוני בין זה לבין זה, לבין ה-2-4. כאילו, מה ההבדל? אני לא הרגשתי בתחושה שלי שמרחתי על האור, שיש כאן איזשהו ג'לי, איזשהו חומר שהוא יותר סמיך, כי זה בשניות התייבש לי. הוא יותר סמיך, אבל על האור יש לנו חום גוף. כן. והאור כן עוזר לזה להתייבש יותר מהר. בגלל זה גם, כמו שאני מסבירה בהמון הדרכות, שברגע שאנחנו מורחות את החומר על הציפור והוא נוגע באור, כן להשתדל כמה שיותר במהירות ובזריזות לנקות את זה מהאור. כי ברגע שזה מרגיש את החום גוף, הוא כן מתייבש על האור. בתחושה יכול להיות שעל האור הוא בהחלט יותר מרגיש כמו דבק מאשר כמו ג'ל, אבל שוב, זו פורמולה שחברת קוצ'ו וכמו גם חברות אחרות, אני לא רוצה לזלזל באף חברה, באו ויצרו פורמולה חדשה שמיועדת להפקת דיפינג. גם ההפקה הזאת היא שמאוד מאוד מזכירה הפקת אקריל. אם אנחנו ניקח נוזל אקריל, כן יהיה אפשר בסופו של דבר לייבש אותו. ניסיתי לפסל עם ההפקת אקריל. זה נקרא הפקת אקריל? אתם קוראים לה הפקת אקריל? זו הפקת תלת. היא סוג של הפקת אקריל, כן. כלומר, אפשר להגיד שהיא הפקת אקריל. אפשר אני להגיד. אני לא טועה בזה שאני לא אומרת. את לא טועה, רק התרכובת של השוב היא שונה קצת מהפקת אקריל. יותר רגילה. דקה? יותר דקה. יש בה פחות חומר בנזול לפרוקסייד, שהוא בעצם החומר הבנייה, מה שאני מכנה המלט, בתוך ההפקות אקריל. יש בו פחות, כ-70% פחות מהפקת אקריל רגילה. ולכן הוא בעצם נותן לי מראה יותר דק ויותר שלק ג'ל על הציפורן. ההבדל העיקרי בין זה לבין אבקת אקריל, שאבקת אקריל יש לה עובי, אנחנו בסופו של דבר בונים עם עובי מסוים. ואם האבקה הזאת אני אעשה אותה אהבה, היא תישבר לי, היא תסדק. יהיו מין חריצים של סדקים על הציפורן. לכן, אם את רוצה לפסל, אז את יכולה, כי את עובדת מאוד מאוד דק בפיסול. אבל לבנות ציפורן לחלוטין, כמו שאני לוקחת עכשיו אבקה ורודה, שקופה, לבנה וממש בונה ציפורן, זה יסדק לי, זה לא יחזיק לי מעמד לאורך זמן. טוב, אני חושבת שאני באמת מציתי את כל השאלות, וזה היה מאוד מאוד חשוב לשמוע גם את ליאטוש לגבי כל הערכה הזאת, והשיקול כמובן הוא שלכם, בנות. באהבה, היה לי כיף לעזור. אז ליאת כרגע הלכה, איזה חמודה היא. אז זהו, בעיקרון באמת רציתי להשמיע גם את דעתה, ושהיא תספר קצת יותר על המוצרים, על מה שלי היה ספקות בזה, כי כמו שאמרתי, אני לא חימאית, לא יכולה להגיד בביטחון מלא שזה דבק. זה הריח לי והרגיש לי שזה דבק, אבל היא אומרת שזה ג'ל דבק, ויש על זה אישורים של משרד הבריאות, ומשרד הבריאות אישרו פורמולות אחרות. אז כן, יכול להיות שאני טועה, וזה ג'ל דבק. בכל מקרה, גם לגבי האבקות, היא אמרה שהאבקות, כן, אפשר להגיד שזה אבקות אקריל, כמו ששמעתם, אבל הן יותר דקות. כאילו, אם אני אעשה את זה באבקת אקריל רגילה, אז יהיה יותר עבה. לא יודעת,
אני בגדול לא התחברתי, אבל זה לא אומר שמה שאני לא מתחברת, אתן יכולות לא להתחבר גם, אלא להפך, אני חושבת שזו שיטה מאוד נחמדה, אני חושבת שזו שיטה לפחות ללקוחות שיש להם בעיות בלק ג'ל, ושיש להם התקלפויות, למי שיש בעיה עם נוזל אקריל והיא אלרגית, למי שלא רוצה מנורת UV, אז בהחלט השיטה הזאת פותרת, וגם אין הרבה שיופים, זה טיק טק לשייף, וזהו, ויש את הצבע למרוח כמובן, כמובן בצורה מאוד נקייה באזור ה-C, כך שלא יהיה מצב שיהיה לכם חור קטן וזהו, ומי שבא לה היא יכולה בהחלט לרכוש את הערכה הזאת ולהתנסות בה. אז זהו, זאת הייתה חוות דעתי, זאת הייתה סקירה על המוצר. אני מקווה שבאמת מיציתי את הכל ודיברתי על הכל והבנתם את הדעה המקצועית שלי, ולשיקולכם. אז נתראה בסרטון הבא. למה? כי זה כיף שתסגרי את הסרטון עם הדעה שלך של החברה. מבינה? שזה מאוד מאוד חשוב. איזה כיף לי שהכרתי אתכם. בכיף. תודה ענקית ענקית. בכיף, מה? תודה רבה לך, ליאת. ושיהיה בהצלחה, המון בהצלחה. תודה רבה.